שזה לא חושב כל כך מעניין, כי זה בסך הכל 4 כרטיסים, אבל בואו נפתח אותה ונראה מה יצא. פתחתי כבר כמה תיבות כאלה ולא מצפה למשהו טוב. שימו גריידר במיניונים, נראה איך הוא יענה לזה עם ברברים. לא 3 מכות. אם הוא ישים לי עוד פעם אליקסיר קולקטור, אני אשים לו את המיינר, כי עכשיו זה די מאוחר לשים את המיינר, והנה הוא שם לי גם פרינסס, אז בכלל אני לא אשים לו על זה את המיינר, כי היא כבר קרובה, אני לא רואה צורך בזה. נשים לו כאן ברברים. עכשיו אולי אם היא תלך לברברים, לא, היא לא הולכת לברברים, יפה, ככה, אוקיי, בבקשה תלך למיינר, יש, לא, אוי נו, אוקיי, קדימה פרינסס, יופי, אני מוביל על רמה 10, שזה לא חדש, סתם. הנה הוא שם לי עוד אליקסיר קולקטור, חושב שהוא יכול להרוויח ככה אליקסיר, אבל הוא חי בסרט. ככה, שיהיה לי מיינר, אני אשים אותו על אליקסיר קולקטור, אפילו אם הוא ישים לי פרינסס, לא. אוקיי, אני כבר לא בטוח בזה. לגבי זה, כי הוא יכול לצאת עכשיו להתקפה מאוד חזקה. אין לי פיירבול. לא. אוקיי, הכל בסדר. שמתי את הברברים טוב. לא, לא, לא. טוב, גובלינים חייב. הייתי אומר שאני הולך להפסיד, אבל בקרב הקודם זה בדיוק מה שקרה, וצריכתי עם 17 חיים לטאוור. מיינר עכשיו, זה הזמן הטוב לשים אותו. שהוא חי בסרט שממשיך לצבור אליקסיר. ככה שמים מיינר. אוקיי, בזבזתי קצת אליקסיר, לא שמתי לב. לא, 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 לא. לא, תפסיק כבר עם הפיירבול. אוקיי, עכשיו לצאת להתקפה. קדימה. קדימה. זאפ. הוא לא הוריד לי את הטאוור, יופי. יופי, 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 יופי. עכשיו יש לי סיכוי. ככה, אני צריך מיינר. חייב להוריד לו עוד קצת חיים לטאוור. אז נעשה את זה, נשים כאן גובלינים. נוריד לו את הטאוור עכשיו. זה הזמן. בלי זאפ, בלי זאפ, בלי זאפ. שם לי חצים על הטאוור. אוקיי, זאת כבר הבחירה שלו. שים לי חצים, עכשיו אני יכול לצאת לו לתקיפת מיינר. שם לי חצים, יופי, פרינסס תתמקדי בו. יופי, יופי, יופי. יכול לצאת מכאן ניצחון. איזה יופי של משחק. קדימה. ופרינסס עשתה עבודה טובה. אוי, לא. טוב, אני אשים מיינר והוג, אני חייב. אוקיי, זאפ, אני יכול לנצח. קדימה. הוג. הוג. פרינסס. מיינר ואני מנצח. זאפ. גוד גיים. שבע עשרה גביעים. טוב, אז הבטחתי, אז אני אקיים יהלום אחד, לא באמת אכפת לי. 4 כרטיסים, מורטר, וואו, איזה כיף. אוקיי, זה לא ציפיתי שיצא לי משהו שאני משתמש בו. קנון, נראה, הם רוצים שאני אשחק מסריח, מורטר, אליקסיר קולקטור, קנון.